שלום וברכה. אני מודה למארגנים, לרב טרגין ולישיבת הכותל, על הזכות הגדולה של הפצת תורה, וכפי שאכן נפגשנו בערב חג השבועות, וייחן שם ישראל נגד ההר, כעת אנחנו ערב יום תשעה באב, כעת אנחנו בימים לא פשוטים, ימים שבהם כולנו מייחלים מתוך בריאות ושמחה לראות שלווה בארץ הקודש, ולייחל לראות גם את בניין המקדש. הייתי מבקש לנסות קודם כל ולהבין קצת מה זה בעצם המושג ושמו מקדש. אני לא יכול להגדיר את הגדרה הזאת בצורה מלאה, מכיוון שהמושג של מקדש קדושתו גדולה מאוד ולא זכינו להבין. אבל יש לי דוגמה אחת שאותה אני מבקש ללמוד ביחד איתנו. בית המקדש השני עומד להיחרב. הרומאים כבר הגיעו למקום, הם נמצאים כבר ברחובות ירושלים מ-17 בתמוז, והרומאים כרגע מגיעים לבית השם, רוצים כבר להיכנס ולהחריב את הבית. יש לי כבר את היכולת לפגוע, אבל הם מבינים שהמקום כאן גדול, קדוש, המקום מיוחד, אז הם עצמם מפחדים. הם חשים תחושה שצריך להיזהר, שזה לא פשוט, שזה מסוכן קצת. ולכן הם אומרים, אנחנו לא נהיה הראשונים שניכנס. אנחנו נמצא יהודי שהוא זה שיחלל את קדושת המקום. אנחנו נמצא יהודי שהוא ייכנס ראשון, ואחרי שהוא ייכנס, אז אנחנו גם יכולים להצטרף. מחפשים ומוצאים, והנה להוותנו, לצערנו, מוצאים יהודי בשם יוסף משיטה, שהם מבטיחים ואומרים, אם אתה נכנס, מה שאתה לוקח איתך כשתצא, שלך. אף אחד לא ייקח ממך את זה, זה שייך לך. יוסף משיטה נכנס, אני מנסה לדמיין לעצמי את התמונה, את הכהנים עומדים מסביב, את שרידי הסנהדרין שעומדים שם, כולם חשים את ההשפלה הגדולה שהרומאים לא מעיזים להיכנס. אבל הוא כבר נכנס, אין לו שום בעיה לעשות זאת. והוא נכנס פנימה, יוצא אחרי דקות ספורות, הוא גורר ביחד איתו את מנורת הזהב, את אותה מנורה גדולה, אותה מנורה שהאירה, מנורה שלא שנים רבות לפני כן העמידו החשמונאים כשהעשירו ויכולים היו לקבוע מנורת זהב ולקבוע אותה על פי הגדרות שכתובות בתורה. מנורה שגדולה, גבוהה, מרשימה, ומהאור שלה ניזון העולם כולו. הוא לוקח את זה ביחד איתו. ניגשים אליו הרומאים ואומרים לו, תשמע, כשהתכוונו שאתה יכול לקחת מה שאתה רוצה, התכוונו לכלים פשוטים, לא לדבר שכל מהותו סמל לאות וניצחון של המלחמה. מנורה, דבר כזה, בגובה של 3 אמות, היא מתאימה להיכל מלך, היא לא מתאימה לבתים פשוטים, לבית של אדם בבית שלו, שיהיה דבר כזה, זה לא מתאים. והיות שכך, אז תיכנס בבקשה פעם נוספת, תיקח מה שאתה רוצה, אבל משהו סביר, כל מה שתיקח זה יהיה שלך, אין בעיה. לא המנורה שהיא מהותית, כמו שאתה לא תיקח את המזבח, כמו שאתה לא תיקח את השולחן, אז אתה תיקח את הכלים מסביב, אבל לא את הדברים המרכזיים כמו מנורה, שהיא מתאימה לקיסר, אותה אנחנו צריכים להביא לשם. הוא אומר להם, אני לא נכנס. אומרים לו, אנחנו מבקשים, ניתן לך הפעם התחייבות ברורה, הכל יהיה שלך, אני לא נכנס. אומרים לו, אתה יודע מה? אתה תקבל גם את המס, כל מס שישלמו ישראל לרומאים ב3 השנים הקרובות, שלך. לא נכנס. חותמים לך, נותנים לך על זה בצורה הכי ברורה, עם אישור מהאום, מהג בית הדין הלאום, כולם מאשרים את זה. לא נכנס. ואז הם אומרים לו, אתה חייב, אתה צריך. הוא אומר להם, עזבו אותי, אני רוצה לחזור הביתה. לא תודה, את המנורה לקחתם לי, פעם שנייה אני לא נכנס. ואז הם אומרים לו, לחזור אתה לא חוזר. או שאתה נכנס, או שאנחנו מענישים אותך. והוא אומר להם, אני לא נכנס. מתארים חז"ל, ולא אפרט, אבל הם מתארים כשמניחים אותו על השולחן, ומתחילים עם מסור לחתוך בבשרו,
והוא צועק. הוא לא צועק בגלל הכאבים האישיים שלו. הוא צועק צעקה גדולה שאומרת דבר אחד. אוי לי שהכעסתי את בוראי. אוי לי שהגעתי למצב כזה שאני גרמתי לבוראי צער, מקום שכתוב הזר הקרב יומת ואני הכנסתי פנימה. הם מחתכים בבשרו והם מחתכים בבשרו והוא צועק אוי לי שהכעסתי את בוראי והוא מוסר נפשו על קידוש השם, אין מילה אחרת. הוא למען כבוד שמיים לא נכנס אלא נהרג בצורה איומה וכואבת כל כך. כאשר יוצאת נשמתו, יוצאת בת קול ואומרת, יוסף משיטה מזומן לחיי העולם הבא. אדם שהיה רחוק כל כך, שתמורת בצע כסף לא הייתה לו שום בעיה להיכנס אל קודש הקודשים, להיכנס אל הקודש, דבר שהרומאים לא מעיזים לעשות. יוסף משיטה היה מוכן לעשות את זה, אבל עכשיו בשום פנים ואופן הוא מסר נפשו וזוכה להגיע לחיי העולם הבא. התפעלות גדולה. יעקב אבינו מקבל ברכות מיצחק אבינו. הברכה ניתנת כאשר רואה יצחק בעיני קודשו את הדמות הגדולה הזאת של יוסף משיטה. ולכן וירח את ריח בגדיו, אומרים חז"ל, אל תקרי בגדיו אלא בוגדיו. מריח יצחק אבינו אצל יעקב שגם ממנו יהיו בוגדים, אבל הם יתעלו למדרגה רוחנית גדולה כל כך. מתפעל מכך יצחק ומברך את יעקב ברכה שלמה ויתן לך האלוקים, ייתן ויחזור ויתן. הנה דמות של יהודי שמתחתית עלה ונתעלה. ואני מבקש לנסות ולהבין איתכם אבל דבר אחד, מה קרה לו? איך זה קרה? איך זה קרה שלפני דקות ספורות הוא מוכן היה להיכנס בשביל בצע כסף וכעת מבטיחים לו את זה ועוד ועוד ועוד, מבטיחים לו הכל. ואם לא הוא יהרג, ומתחילים להרוג אותו בייסורים, הוא מוכן להיהרג בייסורים. העיקר לא להיכנס עוד פעם למקום. לפני דקה נכנסת, מה קרה? מה השפיע עליך? מה עשה לך שינוי שכזה שבעקבותיו אתה לא נכנס? אני לא יודע תשובה מדויקת, אבל אני כן יודע דבר אחד. הוא נכנס לבית המקדש. הוא היה שם רגע אחד בבית המקדש. והרגע הזה שינה אותו שינוי מושלם. השינוי הזה שהוא היה בו באותן הדקות, כמו שכשאדם נכנס לקור אטומי. קור אטומי הוא מסופק קרינה. איך? אני לא יודע להסביר. אני רואה את המציאות. אדם שנפגע מקרינה, כל גופו קיבל את הקרינה ומשתנה. בית המקדש הוא קור אטומי של קדושה. בית המקדש הוא מקום קדושה, מקום השראת שכינה. מקום שמי שרק מתקרב לשם, הוא כבר לא יוצא אותו הדבר. מי שסופג קרינה של קדושה מבית המקדש, כבר יוצא מישהו אחר. אז כאדם מושחת, מרוחק מתורה, מנותק מכל דבר שקשור בכלל ליהדות ולקדושה. אבל הוא היה שם, הוא כבר יוצא אחד שמוכן למסור נפשו. העיקר לא להיכנס עוד פעם, לא לחלל את קדושת המקום. מה קרה לו? הוא היה שם. וכשהוא היה שם, הוא יוצא אדם אחר. זו הרגשה המהותית שאנחנו צריכים לזכור כשאנחנו חושבים על מושג ושמו בית המקדש. בית שבו מרכז הקדושה, מקום השראת השכינה בעולם. מי שמגיע לשם, מי שזוכה להיות שם, כבר יוצא אדם אחר. אז גם אם הוא היה מרוחק, הוא כבר יוצא מישהו אחר. אנחנו לומדים בתורה. נאמר לנו בתורה שאנשים באים לשם, עולים לרגל. הם מגיעים, וכאשר הם באים לבית המקדש, עלייה לרגל, תמונה של רבבות אלפי, מיליונים של אנשים באים כולם. הם באים עם קורבנות. אתה שומע את הפעייה של הכבשה, אתה שומע את הגאייה של הפרה, אתה שומע את בעלי החיים שם, ונדמה לך אולי שאתה נמצא פה במין מסעדה אולי חלילה, של בשר, כי הרי אוכלים פה, עסוקים פה בהקרבה, או אתה מגיע עם פירות שהגעת כרגע לאכול בירושלים, את פירות מעשר שני, לאכול את התבואה של מעשר שני, אתה בא לאכול פירות של אורלה בירושלים,
לכאורה אתה שומע פה אוכלים, אוכלים בשר, אוכלים פירות, אתה שומע את כל הדברים הללו, ואז מה נדמה לך? נדמה לך שאתה מגיע למקום שכל מהותו, אכילה, שתייה, מלמדת אותנו התורה ואומרת שמי שמגיע לשם יוצא עם רוח הקודש, כי כתוב למען תלמד ליראה את השם אלוקיך. מי שמגיע לבית המקדש, הוא בא, הוא אכל, הוא בא והוא שתה, אבל הוא יצא אדם אחר, אדם עם יראת שמיים. אנחנו מזכירים זאת בסליחות כשקוראים את סדר עבודה, ולא אומרים את סדר העבודה בתפילת מוסף יום הכיפורים. מציינים שהיו באים לשם ויוצאים עם רוח הקודש, רוח נדיבה, שפע של רוח הקודש הייתה על העם כולו. התרגשות גדולה, אי אפשר שלא להרגיש את הקודש. רוח הקודש בצורה נדיבה שכל כך, זה מה שהיה שם. זה היה במקום הגדול והקדוש. קור אטומי של קדושה, שהשפיע קדושה על כל האזור, על כל מי שרק בא והתקרב. וזה גרם ליוסף משיטה להיות מוכן למסור נפש למען קדושת המקום. זה גרם לאנשים שבאו לשם עם קורבן ויצאו אנשים אחרים. יצאו אנשים עם יראת שמיים, עם אווירת קדושה, כי זה היה בית המקדש. זה היה הבית השני. והייתי מבקש שנשים לב, כשאני מדגיש את המילה בית שני, להערה שמאיר רבינו המהר"ל מפראג, כשהוא מדבר על ההבדלים בין הבית הראשון לבין הבית השני. הגמרא מפורסמת. בית המקדש הראשון חרב מפני עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. הגמרא במסכת נדרים מלמדת אותנו בביאור על מה עבדה הארץ, על עוזבם את תורתי, שלא ברכו בתורה תחילה, כלומר הם היו קוראים את התורה, לומדים אותה בגובה העיניים, הם היו לומדים מדברי התורה, לא בתור משהו קדוש מיוחד שאמור להדריך אותי ולכוון את דרכי. אז לכן הם יידרדרו לעבודה זרה, לגילוי עריות ולשפיכות דמים. זה ניתוק לגמרי מהקדוש ברוך הוא. בית המקדש השני, אומרת הגמרא, למדו תורה, לא הייתה עבודה זרה. ובכל זאת, מדוע נחרב? אומרים חז"ל מפני שנאת חינם. ואני מבקש לנסות לרגע ולהבין איתכם, שואל המהר"ל שאלה פשוטה. בית ראשון, בית של קדושה, בית שיש בו את האווירה התורנית הגדולה, וכאשר היא מתרחקת ממנו ומסתלקת ממנו ואין תורה ויש עבודה זרה ויש גילוי עריות ויש שפיכות דמים, אז באמת הבית הזה לא יכול להישאר. הקדוש ברוך הוא נטל מאיתנו את הבית, כי התנתקנו לגמרי, התרחקנו לגמרי מהתורה. אבל בבית שני, אומר המהר"ל, נכון, זה חמור מאוד שנאת חינם, אבל זה לאו בתורה, לא תשנא את אחיך בלבביך. ועליו בתורה יש איסור של, יש עונש של מלכות, יש עונשים של לאווים שאפשר להעניש בצורה זו או אחרת, אבל זה לא באותה דרגת חומרה של שלוש עבירות החמורות. עדיין, עם כל החשיבות ועם כל העובדה שצריכים להקפיד על אהבת חינם, עם כל זה, זה לא באותה דרגת חומרה. בית ראשון נחרב רק כשהגיעו, לא עברו על לאו אחד, לא על שני לאווים. בית המקדש נחרב כאשר עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. רק כשהיו שלוש הדברים הקשים והחמורים הללו, רק אז נחרב הבית. זה דומה? זה בכלל לא בפרופורציות לבית המקדש השני, שעל לאו אחד חמור ככל שיהיה. יש הרי כלל של ייהרג ואל יעבור. אז אדם פיקוח נפש דוחה שבת, דוחה לאווים אחרים. לא דוחה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. כלומר, בבית המקדש הראשון, הם עברו את העבירות החמורות ביותר, ואז נאנשו שנלקח הבית. בית המקדש השני, העונשים היו צריכים להיות אחרים. מכיוון שבסופו של דבר, עברו עליו אחד, לא באותה דרגת חומרה. כך שואל המהר"ל, והוא עונה תשובה יסודית מאוד. בית המקדש, מקום השראת שכינה, זה המקום שבחסד השם קרב הקדוש ברוך הוא לנו, לעיני הבשר שלנו, את היכולת לראות אותו,
להבין אותו, קרב הקדוש ברוך הוא לעיני הבשר שלנו את היכולת להרגיש קרבה אליו, עד כמה שאדם יכול לראות ולהתקרב אל בורא עולם. אדם יגיע לשם וירגיש בבית המקדש השראת שכינה, אדם ירגיש בבית המקדש הוא פוגש את אלוקים, אדם ירגיש שזה המקום שהוא יכול לשפוך שיח לפני בורא עולם. זה מקום שבו אתה יכול לחוש קרבת אלוקים בדרגה הגבוהה ביותר. וכפי שדוד המלך, מי שחלם על המקדש כל ימיו, מי שהתאמץ ועשה את הכל למען המקדש, דוד אומר, המלך מעיד ואומר, שקרבת אלוקים לי טוב. זה הדבר השאיפה הגדולה ביותר. לזכות ולהיות קרוב אל בורא עולם. ובית המקדש סימל את הקרבה הזאת. שלמה המלך בתפילתו בתחילת ספר מלכים מתאר שגם נוכרי יבוא מארץ רחוקה. הוא ירגיש משהו, הוא יתעורר, כי יש במקום הזה השראת שכינה, כי יש במקום הזה תחושה מיוחדת. זה בית המקדש הראשון. זה בית שנבנה הכלים על ידי משה רבינו עם בצלאל אורי ביד אלעזר בן איתמר בן אהרון הכהן. וכולם שם היו שותפים לדבר. ואז הם עשו את כל הדברים. וכל הדברים הללו נעשו בקדושה, בצורה מושלמת. הבניין עצמו, השטח נקנה על ידי דוד המלך במסירות נפש. הכלים הוכנו על ידי דוד, והשלמה בונה אותו. ויש שם נביאים, ויש שם מלכים, ויש בו עבודת השם. בית המקדש הראשון כולו בנוי על קודש קודש של קדושה גדולה. נביאים, רוח הקודש, זה היה הבית הראשון. כאשר נחרב הבית, יוצאים עם ישראל לגלות, וכעבור 70 שנה זוכים לשוב מבבל לבנות את הבית השני. הם יודעים שזה לא יהיה באותה רמה, זה לא יהיה באותה דרגה. חז"ל מציינים 5 דברים שחסרו בבית שני. לא היו בבית שני אורים ותומים. מה הכוונה לא היו אורים ותומים? לכהן הגדול לא היה איפוד, לא היו את האבנים של החושן? ודאי שהיו. הרי כל הסיפור של גם הבנטינה שמחפשים חכמים אבן מאבני החושן והם מוצאים אצל דם הבנטינה, זה היה בבית שני. כי הרי ברור שכהן גדול לא יכול ללכת בלי אבני איפוד. כי כהן גדול שהולך בלי האבנים מחוסר בגדים. כהן גדול שמחוסר בגדים חיה מיטה. אז ברור שהיו שם כל הבגדים כולל אורים ותומים. אז למה אומרת הגמרא שלא היה בבית שני אורים ותומים? כי הם לא היו מתממים דבריהם, הם לא היו עונים תשובות. באורים ותומים המעלה הגדולה היא שהם נותנים תשובות, שאדם שואל שאלה וזוכה לקבל תשובה. פונה אלי הכהן ושואל על חנה, ואז האותיות שיש לו זה כף שין ריש ה', כשרה היא עומדת ומתפללת כי אין לילד. ויחשב אלי לשיקורה, הוא טעה בחיבור האותיות. דוד המלך מתלבט לצאת למלחמה או לא, שואל באורים ותומים. האורים ותומים היו מעבירים את דבר השם לעם. זה היה בבית ראשון, הרגישו את הקדוש ברוך הוא. זה לא היה בבית שני. שם היו אבנים, אבל לא היו מקבלים דרכם תשובות. זה לא היה באותה דרגה רוחנית, באותה רמה שאליה ציפו. בית המקדש השני לא היה בדרגה הזאת. ולכן בבית המקדש השני, מלכתחילה, ידעו הנביאים האחרונים, חגי, זכריה ומלאכי, שעוד היו בעת הקמת הבית השני, הם ידעו שזה לא יהיה באותה דרגה. אבל מה בכל זאת? זה יהיה מרכז רוחני אחד של כל העם. מקום אליו לשאת עיניים, מקום שכולם ידעו מפה, לשכת הגזית, יוצאת הוראה לישראל, הר המוריה. זה המקום המרכזי של כל העם, שאליו כולם יתחברו. וממנו ידעו למצוא עצמם כעם אחד. אנחנו לומדים למשל במסכת ראש השנה שהיה ספק, הייתה התלבטות, מה בדיוק עושים בשברים? האם שברים עושים כמו שהיום אנחנו עושים שברים? או אולי כמו שהיום אנחנו עושים תרועה או שברים תרועה? בא רבי אבאו ואומר בואו נעשה בצורה אחת אחידה כדי שלא תהיה התורה כשתי תורות, שיהיה משהו אחיד. מרכז אחד אחיד לכל העם, זה היה בית המקדש השני. כמובן, הייתה בו גם השראת שכינה בדרגה מסוימת. הייתה בו קדושה,
עובדה שיוסף משיטה מגיע לשם ומרגיש את הקדושה. ודאי שהייתה שם קדושה. אבל לא ברמה הגבוהה כל כך שאליה הגיע בית המקדש הראשון. זו הייתה השראת שכינה ברמה נמוכה יותר. והיות שזו השראת שכינה בדרגה נמוכה יותר, על כן בבית השני החיבור זה היה הדבר המרכזי שבשבילו נבנה הבית. עכשיו נשים לב. אם בית המקדש הראשון, אומר המהר"ל, מטרתו הייתה לחבר בין ישראל לאביהם שבשמיים, ברגע שיש עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, יש ניתוק בין ישראל לאביהם שבשמיים. כלומר, בית המקדש לא משמש בתפקידו, הוא לא פועל את מה שהוא צריך לפעול, הוא לא עוזר ולא נותן לעם ישראל את הדרגה הגבוהה הזאת של חיבור אל אביהם. והיות שכך, נחרב הבית, כי הוא מילא, כבר לא מילא את יהודו. הייעוד של בית המקדש השני היה יותר לחבר את ישראל זה לזה, ליצור אותם עם אחד, וממילא מחוברים לאלוקים. אבל הדבר המרכזי שבו היה לקחת את כולם ולהיות כמרכז רוחני. מילים מפורשות בספר עזרא, כך מתבטאים בעת הקמת הבית השני. וברגע שיש שנאת חינם, שוב הבית לא ממלא את יעודו. וברגע שיש שנאת חינם, התוצאה היא אחת. תוצאה של בית השם, שהוא בגלל המציאות הזאת, בית השם לא ממלא את הייעוד, כי הוא לא מחבר את העם, אלא יש בו שנאה. בתוך העם, שנאה מאחד לשני. הווי אומר שבית המקדש השני, שהוא היה בדרגת שכינה נמוכה יותר מהבית הראשון, אבל עדיין עוצמת קדושה אדירה שלוקחת וגורמת ליהודי בשם יוסף משיטה, רחוק ואוהב בצע, למסור נפשו למען כבוד שמיים, בית המקדש השני צריך היה גם לחבר את ישראל. וברגע שלא יודעים להתחבר, לא יודעים להיות עם אחד, אז אין מקום למקדש. ואנחנו, מה נגיד בדור שלנו? אנחנו רוצים את קרבת אלוקים, ואנחנו מבינים שהדרך לקרבת אלוקים מתחילה קודם כל בקרבה בינינו, להיות אנחנו עם אחד, להיות כולנו וייחן שם ישראל נגד ההר. כפי שאת מתן תורה אנחנו יכולים היינו לקבל תורה רק אחרי שחנינו כאיש אחד בלב אחד מסביב להר, כך גם את בית המקדש נוכל לקבל, נוכל לזכות אליו שוב, כאשר נדע לחנות כולנו כאיש אחד בלב אחד. לדעת ולחשוב טוב אחד על השני, לחשוב איש על מצוקת הזולת, קהילות שנפגעו קשות בשנה הזאת, במחלות, ביהודים יקרים שנקטפו בקורונה הקשה הזאת. ואנחנו מבקשים כרגע לזכור שעם אחד אנחנו, אב אחד לכולנו, ואנחנו פונים אליו ומבקשים. בקשה של עם ישראל כולו, מנע מגיפה מנחלתך. הסר מעלינו את השבי ומשחית ועוון ומגפה ופגע רע בכל מחלה, בכל תקלה, בכל קטטה, בכל מיני פורעניות ושנאת חינם מעלינו ומעל כל בני בריתך. שנדע להיות עם אחד, שנדע להיות עמו של הקדוש ברוך הוא, עם שמרגיש את הקדושה, שיודע לחבב את התורה, שיודע לנסות ללמוד אותה ולראות מה היא מלמדת אותנו. כדי להיות יחתיו בנים של הקדוש ברוך הוא, שזוכים לראות את אבא שב לביתו ברחמים, ומזכה את כולנו בישועה השלמה שבמהרה בימינו בוא תבוא. אמרו קוראים ירחם, ירחם על